הסיפור של סטארט-אפ מתחיל בסטודנט באוניברסיטת תל אביב. הוא שאל את עצמו, מה יזם צריך? כמענה לשאלה הוא הקים את סטארט-אפ, מרכז היזמות של אוניברסיטת תל אביב. המטרה של המרכז הייתה לגשר בין העולם האקדמי לעולם הפרקטי. המרכז עוטף את היזם בארבעה רבדים. הרובד הראשון, מחלקת הליווי והייעוץ, מאפשרת לכל בעל רעיון, מוצר או שירות לבחון את ההיתכנות המקצועית והעסקית שלו ובמידת הצורך לזכות לליווי ממרכז היזמות. הרובד השני, הכשרות שאותם היזם יכול לקבל. בשנה האחרונה הכשרנו מעל 350 יזמים ב5 קורסים יישומיים. קורס יזמות עילית, המקום בו נפגשים יזמי הייטק ויוצרים יחד מיזמים טכנולוגיים חדשניים. בדיקת כדאיות, גיוס הון והצגה מול משקיעים. קורס אפילייט, שיווק אינטרנטי. הדרך ליצירת הכנסות ולקדם פרויקטים אינטרנטיים. אפילייט מרקטינג זו דרך מעולה למתמידים שבינינו ליצור ולקדם יוזמות אינטרנטיות. קורס רשתות חברתיות, על מנת להבין את תחזית השוק העתידית, לדעת לנהל שיווקית את העסק שלך או עסק של אחר. קורס צ'יינה ביז, מקום פה נפגשים אנשי מקצוע עם ניסיון בשוק הסיני ויזמים צעירים. הקורס מחבר אותנו לפרקטיקה העסקית, לטעויות הנפוצות, חשיפת התהליך האמיתי ושבירת מיתוסים. וקורס מדינוביישן, רופאים, מהנדסים, צברתם מספיק ידע וניסיון ויש לכם פתרון לבעיה רפואית, הדרך להצלחה בתחום ארוכה מאוד. בואו להתחיל איתנו. הרובד השלישי, פורומים וכנסים כמו פורום נשים, אחת לחודש נפגשות נשים יזמיות, נשות קריירה ונשות עסקים ותיקות לפתח קשרים, לראות מיזמים ולחלוק ידע מקצועי שמקדם את כולן. פורום הבטחת מידע, בשיתוף עם DC 9723, נפגשים אחת לחודש, חוד החנית של המתכנתים לשמוע על החידושים בעולם הבטחת המידע. GNF, עם התפתחות הפעילות במרכז, הבחנו שאין לנו יכולת לענות לצרכיהם של אלו שאינם דוברי עברית ורוצים להיות חלק מתעשיית היזמות הישראלית. השקנו פורום נטוורקים שנפגש אחת לחודש בליווי תוכן מקצועי. הזדמנויות עסקיות במגזר הערבי. המרכז ערך ערב שנועד לחזק את הפעילות העסקית והיזמית במגזר הערבי, בו נכחו מיטב אנשי העסקים במגזר לפאנל מקצועי בו הועלו האופציות העומדות בידי היזמים הערבים. נשים יוזמות קריירה, כנס בו נוכחות של למעלה מ-120 נשים יזמיות, בו השקנו את הפורום החודשי שלנו, נשים יוזמות קריירה. GQ, כנס טכנולוגי לאלו שהחליטו לקחת את הידע הטכנולוגי שלהם לשלב היזמות ולהבין מה הצעדים הנדרשים על מנת בכלל לחשוב על הכדאיות שבלהיות יזם. הרובד הרביעי נועד לקשר את היזם גם לגורמים מחוץ לישראל. Global Entrepreneur Seminar. פנינו לפרופסור ליזמות בבית הספר למנהל עסקים במדריד בבקשה להעביר סמינר. גייסנו מעל 20 יזמים שקיבלו כלים מעולים לקראת היציאה לשווקים אירופאים. IBW, פרויקט חדשני ומוצלח בו התקיים שבוע יזמות בנוכחות 22 נציגים מ8 מדינות שונות ובהשתתפות 22 יזמים ואנשי עסקים צעירים. B, מטרתנו לייצר תוכנית מגוונת שתיתן מענה לסטודנטים בתואר ראשון ושני, בהם הם יתאגדו לקבוצות וידרשו להקים מיזם רווחי. חברי התוכנית ייבחרו בקפידה. אלה הם 4 הרבדים, ליווי, הכשרות, אירועים ובינלאומי. איתם המרכז עוטף את היזם הצעיר ועוברת איתו את התהליך המורכב מהרעיון עצמו ועד ההצלחה. סטארט-אפ, הרעיונות שלכם, המציאות שלנו.